חדשות ספורט, יום שלישי, 31 ביולי, יום משחק גומלין במוקדמות ליגת אלופות, סיבוב שני, שעה 20:00, שידור ספורט 4, הפועל באר שבע, דינמו זאגרב. בקרואטיה הפסידה הפועל באר שבע 5-0. אחרי כן הפועל באר שבע תמשיך את דרכה באירופה בסיבוב השלישי של מוקדמות הליגה האירופית מול הפועל ניקוסיה. היום בגביע הטוטו עירוני קריית שמונה מול מכבי נתניה, ולסכנין מול מכבי חיפה. ביום ראשון בגביע הטוטו ניצחה מכבי תל אביב 1-0 את ביתר ירושלים משער של שוינפלד בדקה ה-57. הפועל תל אביב ניצחה 4-0 את פני יהודה. אשדוד ורעננה נפרדו בשוויון 0-0. בשבת בגביע הטוטו מכבי חיפה ומכבי נתניה נפרדו בשוויון 1-1. בני סכנין וחדרה נפרדו בשוויון 0-0. הפועל חיפה זכתה באלוף האלופים עם ניצחון בפנדלים על הפועל באר שבע. בתום 90 דקות היה שוויון 1-1. טור דה פרנס, מרוץ אופניים, שריינט תומאס הבריטי זכה בטור דה פרנס במרוץ האופניים. כל הכבוד לו על ההישג העתיד הזה. עד כאן חדשות ספורט. להתראות.